אוקיי, כולכם היו חיילים? הייתם חיילים, יופי, אפילו יותר טוב. כשחייל צה"ל או אזרח עושה משהו רע או לא מוסרי נגד ערבים, זה בדרך כלל לא קורה, רגע, אתה חושב שנחלשת הטענה שישראלים מוסרים? לא. אוקיי, זה קצת פשוט מדי. אז השאלה פה... להסביר את עצמי? כן, תסביר. אני לא חושב שאפשר להעיד מכמה יוצאים מהכלל על הכלל. זה לא משהו שבעיניי עובד. אם יוכיחו שיש קבוצות מאוד גדולות שעשו את זה באופן קבוע ושזה מהדרג הפיקודי, אז חד משמעית כן, זה מחליש. אם זה סרחים עוטפים, אז לא. ולפי, היית חייל במה עשיתם? הייתי לוחם. לוחם, אוקיי, בסדר. איפה היית? במורן. לא, כאילו סביבה. גם באיו"ש, כן. גדה המערבית, כאילו שם. ביהודה ושומרון. יהודה ושומרון, אוקיי. אז כאילו... ראית משהו, שמישהו עשה משהו לא מוסרי? ביחידה שלי לא יצא לי לראות. אולי בגלל זה אני... זה, אבל לא יצא לי לראות. אוקיי. ושאתה שומע על כאילו על החיילים שכן עושים משהו לא מוסרי? לא אוהב את זה בכלל. אוקיי. וכאילו, אתה חושב שזה אנשים ספציפיים? ולמה הם עושים את זה? למה הם עושים את זה? שהרבה אנשים תשים אותם בסיטואציות מורכבות יתפקדו לא נכון. אבל אני לא חושב שזה מחליש את הטענה המוסרית של כל מדינת ישראל. אוקיי. אתם רוצים מהצד להגיד משהו? הוא אומר... רגע, אתה רוצה להציג את הטעם האזרחי גם? אוקיי, אז לא משנה. אוקיי, כי הוא טוען, כי שאלתי אותו, מה זה א', מה זה מוסרי, כאילו, מה זה לא מוסרי, מה זה כן מוסרי, והוא אומר שכמעט הכל שקורה זה בכוונה. אז נגיד שיש ילדים שנהרגו בעזה, זה בכוונה, כי... הוא קנדי, בחור קנדי, שהוא בצבא. הוא בצבא קנדי, והוא אומר שישראלים, לפי מה שהוא יודע, הם עושים בכוונה נגד יורים בילדים, הורגים. אז זה לא משהו שמוכר. אז נגיד דוגמה, מה שהיה בעזה, שהיו ארבע ילדים, אתה מכיר את הסיפור הזה? ארבע ילדים בחוף הים, כאילו, איך אפשר להסביר את זה? שוב, יכול להיות שבמקום אחד נקודתי, הייתה פעולה לא מוסרית, אני גם לא מכיר את זה לעומק באיזה. יכול להיות שהיה פעולה לא מוסרית, אבל אני לא חושב שהאינדוקציה היא נכונה להכל, ואני גם לא חושב שהטענה המוסרית של ארץ ישראל על השטחים קשורה בכלל לפעילות היומיומית, בסופו של דבר. אז אתה כן חושב שהצהל מוסרי? כן, בעיניי כן. אוקיי. אתה חושב, רגע, אני אשאל אותך משהו ששאלתי אותו, אבל האם לראות במישהו שזורק אבן זה מוסרי? שוב, שאלה היא מה הוא מסכן. אם עומד בן אדם, כמו שצא לי לראות, עם בלוק מעל כביש שנוסעים בו 110, וזה סכנת חיים, אז חד משמעית כן. אם הוא זורק אבן, אני לא יודע מה, על ג'יפ ממוגן, אז לא הייתי יורד. כשחייל צה"ל או אזרח עושה משהו רע או לא מוסרי נגד ערבים, אתם חושבים שנחלשת הטענה שישראלים מוסרים? אנחנו נעשה סקיפ. סקיפ? אתם לא רוצים? It's complicated. תסביר מה זה complicated, זה העניין. כאילו, גם אני מסכים, אבל... לא יודע. זה מסובך, כל אחד רואה את זה שונה. אוקיי, אתה רוצה? זה אינדיבידואלי. אתה, כאילו, מהמבט שלכם, אתה חושב שנגיד... תלוי מה, כאילו, מה... כן, אוקיי, אתם חושבים בכלל שנגיד הצהל הם מוסרים? כן. אוקיי, הייתם בצהל? כן. מה עשית? אנחנו נשאיר את זה פה. אוקיי, בסדר. אוקיי, אז היית בצבא? כן. מה עשית בצבא? מדריך. מדריך, אוקיי, לא היית לוחם. אני אשאל אותך בכל זאת, זה על החיילים. כשחייל צה"ל או אזרח או עושה משהו רע או לא מוסרי נגד ערבים, אתה חושב שנחלשת הטענה שישראלים מוסרים? אז אתה רואה ישראל כמדינה מוסרית? במובנים מסוימים כן, ובאחרים לא. אוקיי, אז תן לי דוגמה של כן, ותן לי דוגמה של לא. אני חושב שצבא שכן נותן לעקוב אחריו לגורמים חיצוניים, אז כן, יש פה משהו מוסרי. מצד שני... מה זאת אומרת לעקוב אחריו? לעקוב אחרי המעשים שלו. אוקיי. כל מיני ארגונים כאלה ואחרים שלו. אוקיי. מצד שני,
אם מתעלמים מהגופים האלה, זה קצת פחות מוסרי. אז רגע, אתה מדבר על המוסרים של האזרחים הישראלים. כאילו, זה לא מוסרי כי מישהו יכול לעשות לנו משהו רע. זה מה שאתה מכיוון. לא, ממש לא. אז לא הבנתי אותך. נניח בצלם, ניקח את בצלם. בצלם זה ארגון שבהרבה מובנים הוא מוסרי, והוא רודף אחרי באמת בעיות. שצבא... Human rights abuses, כן. הבעיה היא, כאילו, אז זה מוסרי מצד אחד, שנותנים לגוף כזה באמת להיות בשטח עם חיילים. מצד שני, הם מתעלמים מהם, זה קצת פחות מוסרי. זה הכוונה. כאילו, שהישראלים פשוט לא שמים עליהם, כאילו, הם חושבים שמאלנים, מה הם יודעים. הבנתי. אוקיי, בסדר. זה שאלה מחול, זה לא שלי. שאלה. אוקיי. כשחייל צה"ל או אזרח עושה משהו רע או לא מוסרי לערבים, אתה חושב ש... זה הולך לפוליטיקה. כל הסיפור עד עכשיו היה בשביל זה. רגע, רגע, רגע. לא, לא, לא. אתה חושב שנחלשת הטענה שישראלים מוסרים? לא. למה? כל מקרה, לגופו של עניין. תודה רבה. אוקיי, ביי. היית חייל, נכון? לא. לא, לא היית חייל? בעיות רפואיות. טוב, אני אשאל אותך בכל זאת. אתה רואה הטלוויזיה כמו כולם? מישהו מחול שואל, כשחייל צה"ל או אזרח עושה משהו רע או לא מוסרי נגד ערבים, אתה חושב שנחלשת הטענה שישראלים מוסרים? אפשר להציע לפעם את השאלה? כן, כן, אין בעיה. כשחייל צה"ל או אזרח עושה משהו רע או לא מוסרי לערבים, אתה חושב שנחלשת הטענה שישראלים מוסרים. אז אנחנו, הישראלים אומרים, אנחנו מוסרים. יש איזה הצבא הכי מוסרית שיש. בטח. זה מה שאומרים. אבל עושים גם דברים רעים לערבים משטחים. והם לא עושים ולא דברים, מוסרים. והם לא עושים דברים רעים. זו לא השאלה. השאלה פה זה האם בגלל שישראלים עושים דברים לא מוסרים, נחלשת הטענה. זה השאלה. אני רק יכול לסגור את זה בצורה כזאת. רגע. כן, הדעה בינלאומית. כן, ברור. אנחנו תמיד צודקים, והכי חכמים, ושיגידו מה שרוצים, שיסתכלו גם על הצד השני, שכמה הוא שלילי יותר. אוקיי. אתה יכול לתת דוגמה על מה, כאילו מה... שהם עושים פיברוק של תמונות, כמו שאז גילו את הילד עם האבא. אשמח נראה. ילד עם האבא. שבסוף הצרפתים גילו בסוף שזו תמונה מבוימת, הילד הזה חי, לא ירו בו בכלל. אלופי הקומבינות, והם למדו את זה גם מהישראלים. אוקיי, לא מכיר את הסיפור הזה, אוקיי. אוקיי, אבל אתה חושב שאנחנו יותר, אנחנו מוסרים, לא הגידו יותר. כל הזמן. כן? אפילו נגיד שהארבע ילדים בעזה שנהרגו בזמן המלחמה. שהם אומרים שאנחנו עשינו, אני לא יודע. וכמה ילדים התפוצצו באוטובוס? רגע, אבל כן, אבל אתה... אם תחפור פה, לא תמצא זהב, תמצא חרא, תחפור באפריקה, תמצא זהב, אחי. אתה עכשיו שואל... יש שאלה ויש תשובה, יש שחור ויש לבן. אם נהרג שם ארבע, אז נהרג. ושמישהו נכנס... תראה, אני בעד שלום. אני בעד שלום. אני בעד שלום. אני בעד... חייר או סלם, שלום, אני בעד שלום, מחתמת, אוהב שלום, שיהיה תמיד שלום, שיהיה עודנה, שיהיה כיף, שאני אוכל לראות אותו, אללה, להיכנס אליו, הוא יבוא אליי, בעד שלום, אבל אם הוא בא וגם הוא עושה פיגוע, ואני בטוח שזה לא ממנו, יש לחץ אחר, שזה מיותר אנשים, שמאיימים עליהם גם, אם לא תעשה, אז אנחנו נפגע לך במשפחה, בילדים, אז הוא מפחד, הבן אדם, אז כשנכנסים אליהם לשם, לעשות חיפוש של המערות וכל דברים, אז והם פתאום יוצאים לחיילים שלנו עם נשק, רוצים לפגוע. אז מה אתה חושב, שישבו בשקט החיילים שלנו, הצבא? חיילים, זה מלחמה. אבל בעזרת השם, שיהיה שלום בין כל העמים, בין כל המדינות. רק שמח. חם שמח, בקשר. הצבא, כן? כן. עכשיו, בוא נתחיל מזה. אין דבר כזה צבא מוסרי. ברגע שמישהו נהרג, מישהו נפגע, המוסר נעלם, אוקיי? צבא זה זרוע של כוח.
אוקיי? עכשיו, כשאתה מצפה מבן אדם שהוא חייל, אוקיי? להיות נחמד כל הזמן ושמח ומאושר וטובי, כן? הוא לא עטוף בכלבים, הוא עטוף בשכפת עם נשק. אז זה אוטומטית גם יוצר תגובה בצד השני, אוקיי? במיוחד גם שבצבא, בכל צבא בעולם, זה לא ייחודי לישראל. אצלנו קוראים לזה להרעיל אותך. זאת אומרת, להפוך אותך למין איזה חייל נטול מחשבה פתוחה, מלא אלימות, כעס וזעם על הצד השני, אוקיי? עכשיו, גם אם אתה לפני שהיית בצבא, היית מה שקוראים לו פה בישראל שמאלני, כן? אוהב אדם, שוחר שלום, שמאלני, עברת את המסלול של הקרבי, החדירו לך למוח, זה קוראים לזה שטיפת מוח, החדירו לך למוח שהצד השני הוא לא טוב, הוא לא רק שהוא לא טוב, הוא לא נכון ברמה הקיומית. הוא לא, ברמה הקיומית הוא הדבר הכי רע ושפל שיכול לקרות. אז רגע, אתה עברת את זה? כאילו ש... חברים טובים שלי, מגבניקים עברו את זה, חברים טובים שלי מכל, גם אח שלי עבר את זה. קח בחשבון גם כל חייל קרבי, תראה לי, תמצא לי חייל קרבי אחד שאין לו PTSD, תמצא לי אחד כזה. למה זה קורה? יש סיבה למה זה קורה, זה לא קורה סתם. שוטפים להם את המוח, ואז הם נתקלים בסיטואציה מול בן אדם, שהוא בסך הכל בן אדם, אז פה במוח שלהם, יש להם את זה עדיין שהוא בן אדם, אבל עדיין השטיפת מוח נמצאת פה בקדימה. אז הם תוקפים, והם לפעמים, הם לא, לפעמים זה לא בא ממקום רע. לפעמים רוצים רק להגן על עצמם, כן? או לפעמים הפחד משתלט עליהם, או הכעס משתלט עליהם, והם עושים שטויות. אבל זה בגלל השטיפת מוח, זה לא בגלל שהם בני אדם רעים. זה לא בגלל שהם לא בסדר, הם לא בני אדם רעים. העבירו אותם, מסלול, שטיפת מוח. וברגע שהם רואים ערבי, נסתובב להם המוח. הם לא רואים בן אדם. אז רגע, אתה אומר... זה לא אשמתם. אוקיי, רגע. זה אשמת המדינה, ככה הם חינכו את החיילים. לא קרה שום דבר אחר בדרך. מהחברים שלך, הם כאילו, הם יצאו כועסים על זה? היום? כן, היום. הם מאוד כועסים. אוקיי. היום, אני מכיר חיילים קרביים שהם מאוד כועסים על הדרך שלימדו אותם. אוקיי. ומה הם עושים, כאילו, חוץ מלהיות כועס, אבל הם עושים משהו נגד זה? הם מאוד מכעיס אותם. מה יש להם לעשות? הם יכולים ללכת, להיבחר בבחירות ולהשתלט על המערכת ולשנות אותה. זה הדבר היחיד שיכולים לעשות. טוב, יש גם ארגונים כמו שוברים שתיקה, יש... בצלם? גם. זה לא עובד. זה לא עובד. למה? זה לא עובד, נקודה. כחייל צה"ל או אזרח עושה משהו רע או לא מוסרי נגד הערבים, אתה חושב שנחלשת... אני לא עושה... מה? אתה חושב, נו? נו, תעני איך שאתה רוצה, אל תלך ככה, זה אפילו יותר גרוע. אתה חושב שנחלשת הטענה שישראלים מוסרים? שהיא נחלשת? אם מישהו עושה משהו רע? נגיד מישהו עושה משהו רע, כאילו הערבים. לא, אני חושב פגיעים יש בכל מקום. ברגע שמישהו עושה משהו לא מוסרי, ברור שנחלשת הטענה שאנחנו אנשים מוסריים. זה נכון לגבי כל חברה ולגבי כל בן אדם. אוקיי. אז אתה רואה כצה"ל כמוסרי? כן. אוקיי. אז... כן, נו. כי מי שעושה משהו שהוא לא מסורי ולא בסדר, אתה נותן לזה דין וחשבון, כמו בכל חברה מתוקנת. אז אתה חושב שמישהו בתוך צה"ל, אם הוא עושה משהו לא מסורי, זורקים אותו, עושים לו משהו? כן, הוא צריך לענות למפקד שלו. אוקיי, וראית את זה, כאילו? היית לוחם? מפקד, נו. אוקיי, ותן דוגמה, משהו שקרה. כי הטענה שלו, זה כל הדברים שקורים, זה עושים את זה בכוונה. אז אני שואל אותך, אני לא הייתי לוחם. אז אני אומר לך, בתור בן אדם שהיה לוחם, בתור שהיה מפקד, מי שעושה בכוונה זה המיעוט, זה בכלל לא הרוב, ולאורך התהליך ההכשרה, כי הייתי מפקד גם בהכשרה וגם בפלוגת לוחמים, אז מלמדים אותם, זה בדיוק את ההפך, בדיוק להתנהג באופן מוסרי. ומי שסוטה מזה, הוא יוצא מן הכלל, שמעיד על הכלל, ואותו,
כלפה מתנהגים בעצם. אז תן דוגמה של משהו שקרה למישהו שיצא מהכלל. אני ברוך השם שלא לא, הייתי, לא היה לי חיילים כאלה שהתנהגו כלפי אף אוכלוסייה ערבית בשום צורה כזו. לא הייתי צריך להגיע למצב הזה. היה לי בעיות של משמעת ברמת הפלוגה, ההתנהלות הצוותית שלי בתוך, בתוך הצוות שלי, לא משהו כלפי אוכלוסייה ערבית. איפה היית? הייתי גם בשטחים, הייתי... ביי, דנו. הייתי בגבול סיני. כשחייל צה"ל או אזרח עושה משהו רע או לא מוסרי נגד ערבים, אתה חושב שנחלשת הטענה שישראלים מוסרים? מן הסתם, כמו שכל בן אדם עושה משהו לא מוסרי ויגידו עליו. אוקיי. שאלה בפועל, באמת אם זה היה מוסרי או לא. זהו, זה אני לא יודע, כאילו... אני גם לא יודע. היית בצבא? כן, לא יודע. היית בכאילו מקרים, כאילו, שהיית עם צי חייל? לא יכול לפרט על זה. מה? אני לא יכול לפרט על זה. אוקיי. ראית, ראית מצבים שלפי דעתך זה לא היה מוסרי, או, או קרה משהו שאתה חושב שכן מוסרי? ראיתי, וזה לא היה דווקא כלפי ערבים. תסביר. דברים לא מוסריים, לא כלפי ערבים. לא, אבל כאילו למי? כאילו, תסביר, אנשים לא מבינים. בן אדם לחברו, בן אדם ל... אה, בתוך זה חיילים. כן. אוקיי. שהם לא מוסריים. כן. אתה יכול לתת דוגמה? בלי, אני לא רוצה לסבך אותך, אבל לא יודע. שאתה מסביר לעולם, כאילו. כל דבר בסיסי שיש ביום יום, שהוא לא מוסרי, כמו שקר לבן, או לרמות, או... אוקיי. ראית משהו לא מוסרי, נגיד אלימות, נגד ערבים? לא, ראיתי הרבה נגד יהודים. כן? ממי? גם יהודים, גם מחיילים. אה, כאילו, מנחלים נגד החיילים, או... או בין, בין חיילים? לא, לא הייתי יותר מדי אלימות. אז מה, רגע, למה... פרט על מה שאמרת, אבל... מה, לא? על זה שכאילו ראית אלימות בין, כאילו, מי למי? ולמה? בין כאילו... אנשים! השאלה כן. הכללית שלך הייתה אם ראיתי דברים לא מוסריים שכביכול כן. התרחשו מהצבא כלפי ערבים. אז עניתי תשובה כללית שראיתי את כל הדברים האלה, לאו דווקא כלפי ערבים. אוקיי. כאילו... אני מכיר, הבעיה... היה מקרה כלפי אתיופיה, אתה מבין? זה לא מעניין אותך? לא, לא, ברור, הכל מעניין. השאלה הספציפית זה הפלסטינאים, ברור. אבל השאלה זה כאילו, מה זה... נכון. אז השאלה הספציפית זה כאילו, מה זה מוסרים א', מה זה אלימות, מה זה כאילו, מה שאתה מבין ואני מבין וזה ששאל את השאלה מבין, זה יכול להיות משהו אחר לגמרי, אז בגלל זה רציתי דוגמה. יש קודים חברתיים ויש נורמות חברתיות. אז מן הסתם רוב האנשים צריכים לראות את אותם דברים באותו כיוון, לא? כן, אבל הנורמות שלנו זה יכול להיות לא הנורמות של... אני אתן לך דוגמה שהוא באמת אמר לי. שהוא אמר, הוא בצבא הקנדי, והוא אומר שנגיד שפלסטינאים זורקים אבנים, אז אם החייל בסכנה, אז כן, כאילו, זה בסדר, כאילו להגיב, אבל הוא לא בסכנה, אז לא. אז... אז אתה שואל לדעתי? כן, זה מה שהוא רוצה. נכון, אם החייל לא בסכנה וזורקים אבן לכיוונו, אין צורך להגיב. אוקיי. אוקיי, זו שאלה מחול, זו לא שלי. כשחייל צה"ל או אזרח עושה משהו לא מוסרי נגד הערבים, אתה חושב שנחלשת הטענה שישראלים מוסרים? מה נחשב לא מוסרי? זהו, אני לא יודע. אני שאלתי מי ששאל אותי, אז הוא נתן לי הדוגמה, נגיד, מה שהיה בעזה של ארבע ילדים שנהרגו בחוף הים. מלחמה זה מלחמה. שהוא אמר שזה היה בכוונה. מלחמה זה מלחמה. ובכל מלחמה יש קורבנות. Okay. לא משנה מי זה. ברגע שמישהו נמצא בשטח של הלחימה, זה אחריות או של ההורים שלו, או של המשפחה שלו, או של הממשלה שנמצא תחתיה. אוקיי. Okay. אם יורים עלינו, אנחנו אמורים להגן על עצמנו בכל מחיר. מי שעומד בקו מעבר, צריך לחטוף. אבל לא צריך שיש מוסרים בזה? כאילו... אין בזה מוסר, יש פה מלחמה, במלחמה אין מוסר. מי שפותח נגדנו מלחמה, הוא כבר לא עושה משהו מוסרי. מי שיורה טילים לעבר אזרחים, ללא שום כוונה,
אין לו שלט שהוא מכוון את הטיל שהוא רוצה לפגוע בבסיס צבאי, הוא מכוון את זה לאזרחים. אז לדעתנו במצב שאין מוסר, אז אין מוסר עד הסוף. אנחנו לא צריכים להיות מוסריים כלפי אדם שאין לו מוסר. אז הוא אומר שאם מישהו מפצץ אוטובוס פה, זה בסדר, זה לגיטימי. מה לגיטימי בזה? שאתה אומר שבמלחמה אין מוסר. לא, במלחמה אין מוסר, עובדה שהם פצצו אוטובוסים בלי הרבה מוסר. אז אתה צריך להחליט, אתה צריך להסכים שזה בסדר. אם אתה אומר שמה שאנחנו עושים להם זה בסדר כי אין מוסרים במלחמה, אז מה שהם עושים לנו, הם עושים את זה גם ככה. אם אנחנו נגיד שזה מוסרי ואם נגיד שלא, הם יעשו את זה. השאלה אם אנחנו נעשה להם את אותו דבר, שזה מה שאנחנו צריכים לעשות לדעתי, לדעת כל עם ישראל. היית, רגע, והיית בצבא? הייתי בצבא. אוקיי, והיית לוחם? משהו כזה. מה זאת אומרת משהו כזה? לא יכול להתפרט. אוקיי, אוקיי, ועשית משהו לא מוסרי? אני עשיתי משהו לא מוסרי? כן. מי קובע מה זה מוסר? תגיד לי מי קובע מה זה? אני הייתי אומר מה שלא היית עושה לשכן שלך, כאילו שעושה בדיוק אותו דבר. לא, לא עשיתי איזה משהו כזה. כנראה. אוקיי, אני צריך לקרוא אותי כי זה קצת... כחייל צהל או אזרח עושה משהו רע או לא מוסרי נגד הערבים, אתה חושב שנחלשת הטענה הישראלים, שישראלים מוסרים? שחייל צהל או... כאילו מישהו, או חייל או מישהו עושה משהו לא מוסרי לערבים. תשמע, זה בעייתי, זה נורא תלוי. אני לא יודע, אין לי תשובה חד משמעית לדבר הזה. בעייתי. אוקיי. בעייתי לענות על זה באופן חד משמעי. אי אפשר לבוא ולעשות הכללה. למה? למה אי אפשר? כי כשרואים משהו לא מוסרי, אז לא יודעים מה היה הרקע לפני זה, ולא יודעים מה היה לפני. אני בעד, בכלל לא חושב ש... צריך לפתור את הדברים באלימות, משני הצדדים, זה לא משנה כרגע. אבל לא מוסרי זה מאוד תלוי. השאלה מה זה לא מוסרי, אתה יודע, אם חייל מגן על עצמו כי לפני שנייה זרקו עליו אבנים ואת זה לא מראים, אז זה בעיה. השאלה מה השימוש בכוח וכמה כוח שהיה השימוש ושני הצדדים. אז בגלל זה אני לא נכנס לנישה הזאת, כי תמיד התקשורת מראה, עושה פוקוס על דבר אחד ופחות על הדבר השני. זה בעיה. אוקיי. כשאתה היית חייל, נתקלת בדבר כזה? לא, אני לא הייתי קרבי או... כחייל, לא הייתי באזורים האלה. אוקיי.